אהלן, אני שון, אני מלווה סקידיל בפאסו טונאלר. הנה כמה תרגילים שיהיה לכם להתאמן עליהם לחופשה הבאה. ודאו שהשטח במדרון פנוי. לחצו חזק על אחת הברכיים והופ, הסתובבתם. כאשר אתם עם הגב לכיוון הירידה, חשוב להביט כל הזמן לאחור, מעבר לכתף. עכשיו דמיינו רוורס עם המכונית, כדי להסתובב ימינה, הישענו שמאלה, ולהפך. המגלשיים נשארים מקבילים.